הלו, סבתוש, חיים שלי את. תגידי, איך הם מכינים עוגיות שושנים? כן, אני פה בדיוק מצלמת סרטון. היי אוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון של קינוחים שהיו קיימים פעם וקיימים עד עצם היום הזה. היום אני אראה לכם איך מכינים עוגיות שושני קצף כמו של פעם, אבל עם טוויסט קטן שלי, עוגיות שושנים בצבעי פסטל. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נערבל 200 גרם חמאה קרה עם 2.5 כוסות קמח, שקית אבקת אפייה וקורת מלח. נערבל עד לקבלת פירורים קטנים. בדיוק ככה. בשלב הזה נוסיף 3 חלמונים ו-100 גרם שמנת חמוצה. נמשיך בערבול עד לקבלת גושי בצק. נחלק את הבצק ל3 חלקים כדי שיהיו 3 צבעים. כל חלק נרדד על נייר אפייה עם מעט קמח. לאחר שכל החלקים מרודדים, נכין את הקצף. בקערת המיקסר נקציף 3 חלבונים, וכשנוצר קצף לבנוון, נוסיף 3/4 כוס סוכר בהדרגה. נוסיף שקית פודינג וניל ונמשיך בהקצפה עד לקבלת מרנג יציב. נעביר ל3 קערות ונצבע בצבעי מאכל ג'ל פסטל. נמרח את המרנג על הבצק בשכבה דקה. נגלגל את הרולדות ונכניס למקפיא לחצי שעה. לאחר חצי שעה נחתוך לשבלולים בעובי 1.5 סנטימטר ונעביר לתבנית האפייה. נאפה בתנור שחומם ל-150 מעלות כחצי שעה. ותדאם! עוגיות שושנים נוסטלגיות עם טוויסט צבעוני. טוב, זה פשוט מושלם. תודו שזה מושלם. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה קינוחים של פעם אתם הכי אוהבים, ואולי אכין את זה בסרטון הבא של עד עצם היום הזה. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא, ונעבור למבחן הטעימה.